היי כולם, אנחנו שמחות שהצטרפתם אלינו לוובינר, איך לייצר מכירות בטבולה. באמת אנחנו מקוות שכולכם בריאים ושומרים על עצמכם, ומקווה מאוד שניפגש בקרוב פנים מול פנים. אז למי שלא מכיר אותנו, אני נופר, אני אקאונט מנג'ר בטבולה, בצוות ישראל, וכאן איתי מעיין, מנהלת המכירות של ישראל. שתינו 3 שנים בטבולה, והחלטנו כזה לעשות לכם וובינר, לספר לכם טיפה על טרנדים מהתקופה האחרונה, ואיך לייצר מכירות. יש לנו 30 דקות, אז בואו נתחיל. אני אעבור איתכם על האג'נדה שלנו בזריזות. אז דבר ראשון, אנחנו רוצות לחלוק איתכם טיפה אינפורמציה על הקורונה ועל ההשפעה של זה על האופן ווב. נדבר טיפה על טבולה for e-commerce, מה אנחנו הולכים לעשות עבורכם, וכל מיני טיפים וטרנדים שאנחנו רואים מהתקופה האחרונה. נחלוק אתכם סיפורי הצלחה של לקוחות שלנו בארץ ומהעולם, נדבר על הקריאטיבים, טיפים, מה כדאי לשים, נתן לכם גם טרנדים ממש מהימים האחרונים שאנחנו רואים פה בטבולה, וכמובן מה הלאה, כלומר מה כדאי לכם לעשות, באיזה כלים כדאי לכם להשתמש. מצד ימין יש לכם את היכולת לשאול שאלות, questions, אז תרגישו חופשי לשאול שאלות תוך כדי הוובינר, מה שאתם רוצים, לקראת הסוף בעצם אנחנו ננסה לענות על כמה שיותר שאלות. חשוב מאוד אבל שמי שרושם שאלה, שגם ירשום את השם, תפקיד באיזה חברה, שגם נוכל להכיר ושתהיה אינטראקציה יותר נעימה. אז זהו, נצא לדרך. טוב, אז שלום לכולם, ואנחנו מתחילים כמו שאנחנו אוהבים עם דאטה. והפעם אנחנו מתחילים עם דאטה לאו דווקא של טבולה, אלא של קומסקור, שמה שאתם רואים פה למעשה מאוד דומה למה שהצגנו בפעם הקודמת, זה שלמעשה היום היוזרים צורכים את החדשות שלהם ואת התכנים שלהם הרבה יותר מתמיד באתרי חדשות ובאתרי תוכן. מה הסיבה לכך? כנראה שרצים הרבה דברים, אנחנו מכירים את זה בוואטסאפים המשפחתיים, בכל מיני פלטפורמות למיניהם, שניתן להאמין לחלקם ולחלקם לא, ויוזרים רוצים פשוט לצרוך את התוכן שלהם ואת החדשות שלהם באתרים שהם לג'יט וכמה שיותר אמינים. אנחנו כמובן רואים את זה גם בטבולה, ואנחנו חוזרים איתכם לחלק מהנתונים שראינו לפני חודש, אבל יותר מעודכנים לעכשיו. אז מה הגרף שאתם רואים פה? הגרף שאתם למעשה רואים, למטה אתם רואים את הימים במהלך החודש, ואתם רואים החל מהראשון לינואר, ועד לפני שבוע פחות או יותר, מה הטרנד שאנחנו רואים אצל היוזרים בטבולה. אז הגרף הכחול העליון מייצג את הפייג' פיוז בעצם, כלומר כמות הדפים הנצפים שאנחנו רואים, ואנחנו פה רואים עלייה של 7% בפייג' פיוז. בגרף האמצעי, הירוק, אתם למעשה רואים את המינט פר ארטיקל, כלומר כמה זמן היוזרים מבלים במאמרים עצמם, וגם פה ניתן לראות החל בערך ממרץ עלייה קלה בארצות הברית, בזמן שיוזרים קוראים את התכנים, את החדשות וכו'. וכמובן, בגרף הכחול למטה זה בעצם ה-unique users או הקוראים, וכמו שראינו בגרף הקודם, יותר ויותר קוראים הולכים לאתרי חדשות ולאתרי תוכן, וגם פה אנחנו רואים עלייה של 9%, וכל זה מתייחס לארצות הברית. מה עוד חשוב שתכירו כאן? בארצות הברית, בגרף הירוק שאתם רואים, אנחנו רואים שהיוזרים למעשה קוראים תכנים קצת פחות מדקה. מאוד תרבות אינסטנטית, מאוד כאילו דברים שהם קצרים, ומה שאתם יכולים לקחת מכאן זה שאם המוצר שלכם, אתם מוכרים אותו גם בארצות הברית, שימו לב לתכנים שאתם כותבים, שימו לב אפילו לדפי הנחיתה שאתם עושים, חשוב שהם יהיו קצרים, שהם יהיו ענייניים, יש כאן קשב מאוד קצר, תנצלו אותו. מה אנחנו רואים לעומת זאת בישראל, וזה סופר מעניין, רואים השפעה תרבותית שונה, אוכלוסייה שונה, וזה הסיבה להשתמש כל הזמן בדאטה. אז הטיפ הראשון שלי, לפני שאני בכלל מציגה לכם מה קורה, ואתם כבר מבינים את זה מהגרף, ותשתמשו בנו כדי ללמוד מאיתנו ולשאול אותנו עוד פיסות של דאטה לפני שאתם בכלל מתחילים קמפיין, כי כמו שאתם רואים, ישראל וארצות הברית מתנהגים בצורה מאוד מאוד שונה. אז שוב, בכחול אנחנו רואים את ה-page views, ואנחנו רואים פה עלייה מאוד משמעותית ב-page views בישראל, כמעט 18% עלייה. בירוק אנחנו רואים את ה-minute per article, וכאן אנחנו רואים 35% עלייה בזמני השהייה של היוזרים בישראל, בעיקר מאמצע מרץ. מה זה אומר? ברגע שיש שעת משבר, יש המון הנחיות, אנחנו מופצצים עם מידע מכל כיוון,
היוזרים בישראל רוצים לצרוך את המידע הזה, רוצים לקרוא, רוצים להיות על ההנחיות, רוצים לדעת מה לכם יש להגיד, וגם כמובן גם פה אנחנו רואים בגרף התחלת למטה, עלייה ב-unique users. מה אתם יכולים לקחת מזה? כל מי שנמצא פה ומפרסם בישראל, אל תתקמצנו במידע על היוזרים שלכם. הם מוכנים לקרוא תוכן, הם מוכנים לקרוא מה שיש לכם להגיד, ויותר מזה, בשקף הבא, הם לא רק מוכנים לקרוא, ואתם תראו, אנחנו תכף נסביר מה זה השקף הזה, הם גם מוכנים לקנות את המוצרים שלכם עכשיו הרבה יותר מתמיד. ומה שאתם רואים פה זה KPI Trends, למעשה בטבולה אתם יכולים לעלות קמפיינים ולפרסם את המוצרים שלכם, ולענות על כל אחד מהמטרות של המותג או של המפרסם שלכם. בין אם זה brand awareness, בין אם זה בכחול, כמו שאתם רואים למעלה, זה הגרף של הלידים, בסגול זה הגרף של הפרצ'ל של רכישות, וזה למעשה מייצג את אחוז הקמפיינים שרצים אצלנו ברשת בישראל. מה אנחנו רואים בצורה מאוד ברורה, ובזה נתמקד, אחד, עולם הלידים הלך וירד בשבועות האחרונים, וגם אתם מכירים את זה מאוד מהצד של המפרסמים שלכם, סוכניות שנמצאות פה ומפרסמים ישירים, זה הוורטיקלים שנפגעו ישירות בצורה הכי חזקה, ומאוד קשה לתפעל היום קול סנטרים מהבית, ולא כולם עשו את האדפטציה הזאת. לעומת זאת, אנחנו רואים עלייה מאוד גבוהה של רכישות, שזה אומר רכישה מקצה לקצה באונליין, מבלי התערבות של אנשים בדרך. זה מציג מגמה גם של המפרסמים, שמבינים שאי אפשר עכשיו בהכרח לתפעל כל סלטרים או לאסוף פלידים, אבל גם מגמה של היוזרים בטבולה, שמוכנים לרכוש, וכמובן שיש לנו סיפורי הצלחה גם השבועות האחרונים, ואנחנו נציג לכם גם סיפורים מלפני כן אפילו. אז מעיין דיברה על זה שיש עלייה במחירות, בעצם בכל העולם של ה-online purchases, אז בואו נצלול טיפה פנימה ונראה מה אנשים קונים. אז אנחנו מתחילים בסלייד על ישראל, ואפשר לראות פה בגרף שיש כמה ורטיקלים מאוד מאוד מעניינים. אחד מהם, דבר ראשון, זה תחום הביוטי, אתם יכולים לראות את זה בצבע כחול למעלה, בעצם בתחום הביוטי יש לנו עלייה מאוד מאוד גדולה, וכן, גם כשאנחנו נמצאים בהסגר וגם כשאנחנו לא יוצאים מהבית, עדיין אכפת לנו מהטיפוח שלנו, ולכן המפרסמים של תחום הביוטי עדיין המשיכו לצמוח וגדלו גם בתקופה הזאת. עוד ורטיקל מאוד מעניין בישראל, זה תחום הטק. מה זה בעצם אומר? כל מיני מוצרים, כמו למשל מחשבים, ציוד לעבודה מהבית, סופר רלוונטי בתקופה הזאת. כולנו עשינו איזשהו שינוי, התארגנו מחדש, אז כל הנושא הזה של עבודה מהבית גרם למפרסמים מתחום הטק לעלות מאוד בטבולה. זה היה בישראל, עכשיו נסתכל על דוגמה נוספת, בארצות הברית למשל, מה הוורטיקלים מובילים שם, בכלל החזקים בתחום ה-online purchase. אז יש לנו בכחול כאלה מעלה, אתם יכולים לראות את תחום הפקס. זה תחום שנגיד לא ראינו בישראל, אבל הוא מאוד מאוד חזק בארצות הברית. כל הנושא של קניית אוכל, קניית מוצרים לחיות שלנו, סאפלמנטס עבור בעלי חיים, המון המון דברים שנמצאים בתוך התחום הזה, מאוד מאוד המשיכו, בעצם, היו גדולים תמיד, והמשיכו לצמוח גם בתקופה הזאת. גם הביוטי, אנחנו רואים פה בכחול שהוא עדיין חזק וממשיך לעלות, ועוד ורטיקל מעניין זה ורטיקל הבריאות, ההפס, שגם הוא עולה, זה מאוד מאוד הגיוני בתקופה, כל מיני הצעות של תוספי תזונה, הצעות של דיאטות שיכולות לשלח עד הביתה, כל מיני תפריטים מיוחדים, גם הם מאוד מאוד עלו בתקופה הזאת בארצות הברית. מעולה, אז עכשיו שהבנו בעצם מה ההזדמנות, וההזדמנות העיקרית זה באמת למשוך כמה שיותר מחירות מהקהל של טבולה ובאמצעות טבולה, אנחנו נעשה סקירה מאוד זריזה על בעצם מה אתם יכולים לקדם בטבולה. והסיבה שאנחנו עושים את הסקירה הזאת היא כי אנחנו נמצאות פה 3 שנים, בערך כל פעם שאני נכנסת לפגישה ואני שואלת מה אפשר לקדם, מה לדעתכם אפשר לקדם בטבולה, אז הדבר הראשון שאומרים לי זה כתבה, ואנחנו פה כדי טיפה להפריך את זה ולהראות לכם מה עוד אפשר לקדם בטבולה ואיך אפשר להשתמש בקהל הזה. אז קודם כל, וזה היה הוובינר הקודם שלנו, אנחנו כמובן יכולים להשתמש בווידאו. וידאו זה משהו שהוא פחות רלוונטי אם אתם רוצים להגיע לרכישות שהן ישירות, אבל אם עכשיו אתם, המטרה שלכם זה brand awareness, זה לחשוף את המוצר שלכם, זה לצבוע קהלים שהתעניינו במוצר הזה ולהגיע למסה של קהלים בריץ' מאוד גבוה, חד משמעית וידאו זה הפתרון עבורכם.
אבל אם זו לא הסיטואציה, יש לנו כמובן גם הצעות אחרות, ואם אתם תרצו לשמוע עוד על וידאו, אנחנו תמיד נשמח לדבר על זה. בטבולה אתם יכולים לגשת ולשלוח את היוזרים ישירות לפרודקט פייג', כלומר לא צריך בהכרח להעביר ישירות, להעביר לתוכן, ואז לעשות פאנל שהוא מאוד מאוד ארוך, להעביר ישירות לעמוד מוצר, ואנחנו נדבר על זה מתי עושים את זה, ומתי אנחנו נעשה תוכן, אבל כמו שאתם רואים פה, מעבר לעמוד מוצר ישיר עם כותרת שמסבירה לאן היוזר עובר. הדבר הבא שאפשר לקדם זה בלוג פוסט, ובלוג פוסט לא חייב להיות רק איזשהו עמוד שהוא מדבר על איזשהו בלוג שהוא רך, אלא אנחנו מדברים כאן על תוכן שהוא מוכר, שנמצא בתוך האתר שלכם, שאתם יכולים למדוד את זמני השהייה של היוזרים, שאתם יכולים לשים call to action על גבי הבלוג פוסט עצמו, ואז כמובן להניע למחירה. עוד שני דברים חשובים לגבי קריאייטיבים, ואנחנו נרחיב על קריאייטיבים יותר בהמשך, אבל אל תעשו להשתמש בקריאייטיבים שעובדים לכם בפלטפורמות אחרות, בטח בפלטפורמות של דיסקאברי, כמו אינסטגרם ופייסבוק. אם קריאייטיב כמו כאן עובד לכם בפלטפורמה אחרת, תנסו אותה, כמובן, תנסו את זה גם בטבולה, כולל גם קריאייטיבים, ואני הולכת להפתיע אתכם, של סרצ'. אם מישהו יתעניין בהצעה שלכם בסרצ', סיכוי מאוד גבוה שיתעניין בהצעה שלכם גם בטבולה, כי בסופו של דבר אתם משלמים אצלנו רק בעבור קליק, ואם ההצעה מספיק מעניינת, אם ההצעה מספיק ברורה, לא צריך לפחד להשתמש גם במודעות שעובדות לכם בסרצ'. וכמובן שאפשר, חוזרים לאן עדיין אפשר להעביר את היוזרים, אפשר להעביר אותם לכל אתר, שוב, ההמלצה זה שאם זה עובד לכם, בואו נעשה את זה, תעבירו לאתר שלכם, הרבה פעמים עמוד הבית עובד מאוד טוב ויכול לעבוד מאוד טוב גם בטבולה. ודבר אחרון שאפשר לקדם בטבולה, וכמובן אפשר לקדם עוד הרבה דברים, כן? יש לנו מפרסמים מאוד יצירתיים שעושים דברים נוספים, אבל אנחנו מדברים על המסה הרחבה, זה כמובן פוזיטיב פרס, PR, פיסת תוכן שכתבו עליכם שהיא כביכול אובייקטיבית, אם נעשתה סקירה על המוצר שלכם, בין אם זה על ידי משפיענים, או בין אם זה על ידי איזשהו מקור מאמן, כמובן שתקדמו את זה, תצבעו את היוזרים, תתפסו אותם ברימרקטינג בצורה יותר אגרסיבית אחר כך, אפילו גם בפלטפורמות אחרות, אבל על הדברים, שני הדברים שאנחנו הולכים כן להתמקד בהם בוובינר הזה, זה אחד הפרודקט פייג' והשני זה הבלוג פוסט, ואני עכשיו צוללת ומראה לכם איך הפרטנרים שלנו עושים את זה. כמו שאתם יודעים, אנחנו אוהבים לדבר על איך השותפים שלנו עושים את הדברים בצורה מדהימה, אז אנחנו נתחיל עם הלקוח הראשון שלנו, ומי מכם שדיבר איתי בשנה האחרונה בטוח שמע על המותג הזה לא מעט, כי אני מאוד מאוד אוהבת את מה שהוא עושה בטבולה. אז בומבס זה מותג שסך הכל מוכר גרביים. לטענתם זה הגרביים הכי טובות בעולם, זה הגרביים שהם חשבו עליהם כל כך הרבה זמן, והם ייצרו את הגרב המושלמת שאחריה אתם לא תרצו להשתמש בשום גרב אחרת. אממה, הגרב עולם, כאילו באזור 4 זוגות, 80 דולר. אני לא הייתי משלמת על זה, נופר אני מניחה שגם לא, ולכן בומבס צריכים לעשות עבודת תוכן ועבודת שכנוע של הצרכנים, כדי שהם בסופו של דבר יקנו את הגרביים במחיר הזה, שלמעשה הם יכולים ללכת לכל אתר אחר ולקנות גרביים בשליש, רבע וחמישית מחיר. מה שבדרך כלל בומבס עושים כדי להניע מחירות, זה לכתוב פיסות תוכן כמו שאתם מכירים, של 7 reasons why, ולתת את כל ה-USP שיש למוצר שלהם, החל מזה שהם הלכו למחקרים על המוצר, ועד עד לזה שזה מתאים לכולם, לילדים, לגברים ולנשים, אבל מה שהם עשו בתקופה האחרונה זה משהו מעניין, וזה הטיפ הראשון שלנו אליכם. הם לקחו את ה-USP, הכי רלוונטי לתקופה הזאת, וזו העובדה שבומבס תורמים זוג גרביים בעבור כל זוג גרביים שאתם קונים. וזה משהו שבסופו של דבר קריאטיב שיושב על הרגש של כולנו בתקופה הזאת, אבל לא מנצל צינית את המצב ואת הסיטואציה. אז אתם רואים כאן גם משתמשים בכותרות ובתמונות מאוד טובות שאנחנו נדבר עליהן בהמשך, והם מובילים לבלוג פוסט שלהם, הם מובילים לבלוג שנמצא אצלם באתר, וכמו שאתם רואים למטה, תמיד יהיה שופ נאו. אנחנו נרצה שיהיה כמה שיותר call to actionים על גבי הבלוג פוסט, כדי שאנחנו נניע לפעולה. כמובן,
כל מי שלא קנה בנגיעה הראשונה, לא רכש, לא המשיך לאתר, אפשר לצבע אותו, לייצר קהל שלא ממירים, וכמו שאתם רואים כאן, לטרגט אותו בכותרות שהן הרבה יותר אגרסיביות. אז שוב, אנחנו מדברים על מוצר שצריך להסביר אותו, על בלוג פוסט והתייחסות לתקופה הנוכחית. אנחנו נמשיך לעוד מותג שאני מאוד אוהבת את הדרך שהוא עשה בטבולה, הם נקראים here.com, והאמת שהמייסד שלהם היה בישראל לפני כמה חודשים, והציג לנו את החברה, חברה סופר מעניינת, שמתעסקת בעזרי שמיעה. עכשיו, אני לא יודעת אם מישהו מכם יודע, ואתם יכולים לנחש, כמה זמן לוקח מהרגע שמישהו בכלל חושב על זה שהוא מאבד את השמיעה, ועד הרגע שהוא באמת הולך וקונה מכשיר שמיעה או עזר שמיעה. אני יכולה להגיד לכם מהבית ומאמא שלי ובן זוגה, שהם כבר צריכים ועדיין לא הולכים לעשות את זה, וזה באמת תהליך החלטה מאוד מאוד ארוך, ואני אספר לכם, זה תהליך החלטה של בממוצע 7 שנים. מה שהיר.קום בעצם עושים עם טבולה זה לקצר את תהליך קבלת ההחלטות. ומה שהם עושים זה שוב ליצור תוכן כדי לקצר את תהליך קבלת החלטה, לא מספיק עמוד נחיתה ולא מספיק סתם איזשהו עמוד מוצר, אלא צריך לשכנע סביב זה על למה המוצר הוא כזה טוב, הוא גם נראה סופר טכנולוגי, הם גם קוראים לקהל היעד שלהם בקריאייטיבים. בדרך כלל אתם יכולים גם לראות כאן, הם מה שאומרים seniors with hearing loss, הם אומרים איי, אתה סיניור ויש לך בעיות שמיעה, אתה הקהל שצריך לקרוא את הפיסת תוכן הזאת, וכל הרעיון כאן זה כמובן לא לבזבז קליקים על קהל שהוא לא שלך. אין ספק שיש פה גם קהלים נוספים, שזה הסבב, זה המעגל השני, כמוני לדוגמה, שאני אימא למישהו שאני בת למישהו שמאבד שמיעה, אבל עדיין זה הקהל העיקרי שאליו פונים, וגם פה מי שלא, יש פה תהליך רכישה מאוד ארוך ותהליך התאמה אינטרנטי מקצה לקצה אונליין של מכשיר השמיעה, ופה גם מי שלא סיים את התהליך יכול לקבל ריטרגטינג. חשוב שתדעו, זה מוצר שעולה עד $7,000, זה לא איזשהו גאדג'ט שעולה $90, ולכן גם פה צריך את הפיסה של התוכן. אני הולכת להמשיך ולדבר על דווקא מוצר בישראל, מוצר אדיר, אנחנו מכירים כמה כאלו, זה נקרא Better Sleep. Better Sleep למעשה מה שהם עושים זה להביא מזרון, ואתם כיוזרים יכולים לרכוש מזרון אונליין ולקבל אותו אליכם הביתה. אתם ממש רואים כאן בקריאיטיב שלהם את כל התהליך מקצה לקצה של מה שקורה מהרגע שהמזרון נוחת אצלכם בבית עד הרגע שהוא נפתח ואתם הולכים לישון. חשוב להבין שהשוק בישראל עדיין לא מאוד מחונך לעומת שווקים אחרים שתכף נראה, ארצות הברית ובריטניה לצורך העניין, שהם יותר מחונכים לקנות מזרון אונליין, זה משהו שנמצא שם כבר שנים, ואצלנו זה משהו שאנחנו רואים בערך מהשנתיים-שלוש האחרונות שהולך ומתפתח, וכולנו רגילים ללכת למוסדות המוכרים והוותיקים ולבחור את המזרון שלנו, ולא רגילים להזמין אותו אונליין, ואם אנחנו רוצים להחליף אחרי 90 יום. ולכן מה שבטר סליפ עשו, וגם הסוכנות שלהם שעשתה עבודה מצוינת, זה גם פה לעשות תוכן. אז עוד דבר אחד שאני צריכים לקחת מפה, ותכף גם נופר תדבר על זה, זה להשתמש בעוד כלי שנקרא אצלנו וידאו for sponsored content, ואנחנו מיד נדבר על זה, זה וידאו שמאוד מושך את העין, מאוד מסביר את התהליך, הכותרת ממשיכה לפלטר, היא אומרת, המזרון החדש שלכם הוא רק מספר קליקים, זה אומר, אתם הולכים להיכנס לתהליך רכישה, וזה משהו שמאוד חשוב לעשות עם היוזרים, לתאם את הציפיות האלו. נעבור לחברה מאוד דומה, שמוכרת בארצות הברית ובאירופה, ונקראת אוטי, שיש לה בדיוק את אותם USP, כלומר מזרון שמגיע עד אליכם הביתה, שאתם יכולים להחליף אותו, אם אתם לא מרוצים, במחיר שהוא אטרקטיבי. כיוון שהשוק שם מחונך, אין צורך לעבור, וזה מה שהם ראו, ובאמצעות A-B טסטינג איתנו, לא צריך לעבור לפיסת תוכן, אלא לגמרי אפשר פשוט לעבור מודעה, ללכת לעמוד ישיר, מודעה ישירה, לכתוב את המחיר, כדי שמי שלא יכול לעמוד בזה, לא ייכנס לזה, וכמובן שגם אתרים גדולים, ולא רק אתרים שמוכרים מוצרים בודדים, עובדים איתנו, מייסוס הפרטנר שלנו שנים, אתם יכולים לעבור, להעביר לאתר שלכם, לעמוד קטגוריה, מייסוס מה שהם עושים פה, וכדאי שאתם תיישמו את זה גם, הם משתמשים בעצם ב-DKI, שזה Dynamic Keyword Insertion, וכמו שאתם רואים, מוזרקת פה מילה דינמית לתוך הקריאייטיב,
בדוגמה הזאת המילה היא יום, יום בשבוע, ואם אני הייתי רואה את המודעה עכשיו, הייתי רואה את ה-greatest deals או איזשהו sales של Macy's ליום שני, שלישי, רביעי וכדומה, אפשר לעשות את זה גם עם ערים, זה משהו שמאוד מושך את העין ומעלה גם את ה-conversion rate. מפה אנחנו נמשיך לתכלס קריאייטיבים נוספים. מעולה. אז מעיין בעצם הראתה לכם כל מיני טיפים לקריאייטיבים טובים, אז אנחנו טיפה נסתכל מה הטיפים שלנו, מה ההמלצות, וגם קצת דברים מהתקופה האחרונה. אז דבר ראשון ומאוד מאוד חשוב, זה להשתמש במחיר בתמונה, בכותרת שלכם. כמו כאן, בעצם אם יש לכם מוצר מסוים, תרשמו את המחיר, החל מ... שאנשים ידעו, מה הצפי, כמה זה הולך לעלות, האם זה רלוונטי עבורם, האם זה לא רלוונטי, מקודם היא דיברה על מכשירי שמיעה שהם מאוד מאוד יקרים, צריך לרשום את הכותרת, את המחיר בכותרת, זה מאוד עוזר לקהל יעד להבין אם זה רלוונטי עבורו או לא, וזה גם כמובן מושך טען שהבינו שיש פה מוצר מחירתי. הטיפ השני שלנו זה name your audience, בעצם תקראו לקהל שלכם בכותרת, אם אנחנו פונים לקהל מבוגר, לקהל צעיר, לנשים, לגברים, תציינו את זה, תשימו את התמונות המתאימות וגם את הכותרות המתאימות. בדוגמה כאן בעצם קוראים לקהל עם הכנסה מסוימת, בגלל שיש הצעה שרלוונטית עבורם, אז מאוד מאוד חשוב לשים לב לדברים האלה ולפנות לקהל הרלוונטי שלכם, זה פשוט יעזור לכם לא לפנות לאנשים פחות רלוונטיים ולהוציא כסף על קליקים מיותרים. הדבר הנוסף זה בעצם אם יש לכם מחירה מיוחדת, חג, הצעה מיוחדת, תרשמו את זה בכותרת. פה בדוגמה מדברים על until March 28, תשימו את זה בכותרות שלכם, אם אנחנו מדברים על לא מעט יש לנו נגיד שבועות או חגים מיוחדים, או אם אנחנו בחול ויש פרומושנים ספציפיים, תרשמו את זה, כמובן זה חייב להיות תואם למה שמופיע בעמוד נחיתה, אבל זה עוזר מאוד ל-CTR ולהקלקות של היוזרים. יש לנו אתר בטבולה שנקרא טבולה טרנדס, יש לנו צוות של קריאייטיב סטרטג'י שעובדים כל הזמן, מסתכלים מה הטרנדים בטבולה ברמת הכותרות, ברמת התמונות, עושים ניתוחים ומעלים את זה אחת לשבוע לאתר הזה. אז בעצם הצוות הזה וגם אנחנו הסתכלנו מה עובד ברשת בימים האחרונים, ונעשה לכם איזשהו חידון קטן, מי שרוצה להשתתף כמובן, יש לכם את המקום של השאלות, אז יש לנו... השאלה הראשונה בעצם, מה לדעתכם עובד בשבעה ימים האחרונים יותר טוב בטבולה? האם תמונות עם אנשים או תמונות בלי אנשים? אז אם אתם רוצים תשתפו פעולה, ואם אני פשוט אגלה לכם את התשובה, אני אתן לכם איזושהי שנייה, אני רואה, או יפה, דנה, אני רואה שאת כבר שתפת פעולה, יפה, יפה, יפה. טוב, אז יש לי פה כבר כמה תשובות, הרוב המוחלט מדבר על עם אנשים, ואת... אתם אכן צודקים, כנראה שהנוכחות שלנו בהסגר, יש לנו איזושהי קמיעה מסוימת, אנחנו רוצים לראות אנשים, ולא סתם אנחנו רואים עלייה של 51% ב-CTR, בתמונות עם אנשים, אז אם יש לכם יכולת, שימו בן אדם עם המוצר, בכלל תמונות עם אנשים באייטמים שלכם, מאוד מאוד מומלץ. הדבר הבא שהסתכלנו, שהצוות הסתכל, בעצם האם אנחנו רוצים לראות תמונות אינדור או אאוטדור, שוב פעם זריז, תרשמו מה אתם חושבים, אני מחכה לתשובות שלכם, אוקיי, אני רואה כבר כמה תשובות, בחוץ או בפנים, בחוץ בחוץ, אינדור, אאוטדור, אוקיי, יש פה המון המון רעיונות, אז התשובה הנכונה היא אאוטדור, למה? כנראה שפשוט הרצון שלנו לראות ירוק, לראות דשא, או בכלל לא להיות בבית מאוד מאוד עוזר, וגם כך רואים עלייה של 23% ב-CTR לתמונות שהן מחוץ לבית, אם יש לכם יכולת, שימו תמונות שכאלו בקריאייטיב אם יש לכם בטבולה, זה פשוט מביא CTR גבוה יותר. אז מגניב, עברנו טיפה על הקריאיטיבים, ועכשיו נסתכל על כמה טיפים שלנו להצלחה, גם ברמת המוצר של טבולה, וגם בכלל איך כדאי להרים את הקמפיינים. אז דבר ראשון, ומאוד מאוד חשוב, טבולה פיקסל, בעצם טבולה פיקסל זה הדרך שלכם למדוד את הקמפיין, ולראות האם יוזרים ביצעו רכישות, אתם מטמיעים את הפיקסל שלנו באתר שלכם, וחשוב שתעקבו אחרי כל הפאנל, כלומר, אם יש לכם אתר עם מוצר, אנחנו רוצים שתעקבו אחר הרכישות, אבל גם כל מה שקורה בדרך, add to cart, registration, time on site, כל מיני דברים מסוימים שאתם יכולים לעשות, ואחר כך זה מאוד עוזר לכם באופטימיזציה, לראות האם היוזרים, מה בעצם הפאנל שהיוזרים שלכם עשו, אז טבולה פיקסל זה סופר סופר בסיסי, מאוד מאוד חשוב לכולם, אם מישהו מתקשה בזה או לא מכיר, כמובן תפנו אליי על מעיין אחר כך ונעזור לכם עם זה. דבר שני שיש לנו בטבולה, זה הכלי שנקרא SmartBid,
מה זה הסמארט-ביד, למי שלא מכיר, זה בעצם העזרה שלנו, של האלגוריתם שלנו, לעזור לכם למצוא את היוזרים שיותר רלוונטיים עבורכם, ושיש יותר סיכוי שיביאו אמרות. איך אנחנו עושים את זה? בעצם אנחנו דבר שמקימים את הקמפיין, בוחרים בסמארט-ביד, והכלי הזה בעצם עוזר לכם, כאילו מעלה את ה-CPC ליוזרים שאנחנו צופים שימירו עבורכם, ומוריד את ה-CPC ליוזרים שפחות אנחנו צופים להם הצלחה, וזה כלי שהוא דינמי, משתנה כל הזמן, יש לנו המון המון מידע על היוזרים, בעצם זה שבעצם יש את הווידג'ט שלנו, ואנחנו, יש לנו את המידע על היוזרים, אנחנו יודעים את העדפות שלהם לדברים מסוימים, אז מאוד מאוד חשוב, זה עזר לכם, זה פשוט ייתן לכם ביצועים טובים יותר עבור הקמפיינים. ודבר נוסף שיכול מאוד מאוד לעזור, מעין דיברה על זה מקודם, זה כל הנושא של הווידאו, רק תעשי עוד קליק כדי שיראו את הווידאו. רגע. אז בעצם הווידאו שטבולה, כמו שאתם רואים כאן, בעצם כאן יש לנו איזשהו כלי שיצא לאחרונה, פתוח לכל אחד מכם במערכת. אפשר לשים בקום תמונה, קובץ וידאו, MP4, עד 6 שניות. אם יש לכם משהו כזה, זה עובד מאוד מאוד טוב, זה גם מעלה CTR. כמו שאתם רואים כאן בדוגמה, יש לכם פה אייטם אחד שהוא עם וידאו ואחרים בלי, זה כמובן מקפיץ את העין למקום הספציפי הזה. זה פתוח לכל אחד מכם במערכת, וזה מאוד מאוד מומלץ להשתמש בזה, כמו שמעיה נראתה בדוגמאות מקודם, ואם מישהו צריך עזרה, אז בהמשך נוכל כמובן לעזור למי שצריך. טוב, אז יש לנו פחות משתי דקות לסיים את הוובינר, ואנחנו ניקח לכם עוד שתי דקות, תרגישו חופשי, כי כן אנחנו רוצים לענות על שאלות. נמשיך במוצר נוסף שהוא סופר מעניין, הוא נמצא כרגע בבטא ולא פתוח לכולם, מאוד מאוד רלוונטי לאתרי אי-קומרס גדולים, וזה נקרא DCO, Dynamic Creative Optimization. אתם מכירים את זה, אני מניחה, מפלטפורמות אחרות, אבל טבולה הולכת יותר ויותר לעולמות האי-קומרס, ולמעשה מה שזה אומר זה רימרקטינג דינמי. מי שנמצא אצלכם באתר יראה את המוצרים מתוך הפיד שלכם, את המוצרים ואת המחיר שאותם ראו באתר שלהם, והיה להם אינגייג'מנט שלכם, שהיה להם אינגייג'מנט גבוה איתם. כמו שאמרתי, הכלי הזה מתאים לאתרים גדולים עם הרבה מאוד מוצרים והרבה כניסות יוניקיות, אז תפנו אלינו, תשאלו אותנו אם אתם מתאימים לזה, ואנחנו, זו תשובה די זריזה ובדיקה די מהירה, אם תתאימו, אנחנו נשמח, אתם פרטנרים שלנו, שתיכנסו לבטא. אנחנו נסכם את הוובינר לפני השאלות והתשובות, בכמה טיפים להצלחה, שהם בעינינו סופר חשובים, וזה פשוט תיקחו את זה איתכם. אז הדבר הראשון, כמו שאנחנו תמיד אומרים, תשתמשו בנו. תחלקו איתנו את המטרות שלכם, את ה-KPIs ואת ה-CPA goal שלכם עם ה-account manager או עם ה-sales manager שלכם, כדי שאנחנו נדע מה אתם בדיוק מצפים מהקמפיין. יחד אנחנו נוכל לבנות אסטרטגיה ולהחליט האם אנחנו הולכים דווקא ללכת דרך תוכן, כי יש כאן מוצר שהוא מורכב, או שאנחנו ניקח direct ads או video for sponsored content או כל דבר אחר. אחרי שהחלטנו על האסטרטגיה, אתם תוכלו לבנות את הקריאייטיבים, תשתמשו בטבול הטרנדס, תשתמשו גם בנו, יש לנו צוות מרקטינג מהמם שיכול לעבור יחד איתנו על הקריאייטיבים שלכם גם, וצוות מאוד מנוסה שמכיר מה הקריאייטיבים שעובדים בטבולה, כמובן שלא זזים בלי טבולה פיקסל, כאילו אנחנו לא מתחילים קמפיין בלי זה, אין סיכוי, אנחנו לא יכולים להיות עיוורים לפאנל של היוזר בתוך האתר שלכם, כל האופטימיזציה מתבססת על זה, אתם רוצים לדעת את הROAS שלכם, אנחנו רוצים לדעת את הROAS שלכם, אנחנו רוצים לעשות אופטימיזציה ביחד. כמובן דיברנו לעקוב אחרי כל האקשנים שאפשר לעקוב אחריהם באתר, תשתמשו בדאטה שלנו, לא דיברנו על זה בוובינר הזה, אנחנו אולי נדבר על זה בוובינרים הבאים, אבל תשתמשו בדאטה שלנו, יש לנו first party data, אנחנו יודעים הרבה מאוד על היוזרים ועל תחומי העניין שלהם, ובנוסף יש לנו ספקי דאטה שמשלימים לנו את התמונה, ויכולים להשלים לכם, אם אתם מחפשים online shoppers engagers, אתם יכולים למצוא את זה בקהלים שלנו ולטרגט אותם מראש, לא בכל הטריטוריות, אני חייבת לציין, זה לא עובד בכל מקום, בישראל זה הולך ומתחיל לעבוד גם. והדבר הכי חשוב, אנחנו רואים הרבה פעמים שזה לא קורה, תעשו הפרדה בין פלטפורמות, בין מובייל לבין דסקטופ, סופר חשוב, בטח בימים האלו אנחנו רואים שיוזרים יותר ויותר קונים במובייל ולא נוגעים בדסקטופ שלהם, אז אל תפספסו את הפלטפורמה הזאת, האופטימיזציה צריכה להיות שונה, אתם מקימים היום קמפיין, תפצלו פלטפורמות וכמובן תשתמשו בסמארט ביד, יש כמה ימים של לרנינג פייז,
וזה בסדר, זה יהיה שווה לכם את זה, כדי שבאמת הסמארטביד יעשה את הביד הכי טוב בעבור יוזר שיש לו סיכוי יותר גבוה להמיר. זהו בינתיים מאיתנו, אנחנו ניקח כמה שאלות ולא עוד הרבה זמן מהזמן שלכם, אז אם יש לכם כל שאלה, ואני רואה שכבר יש, שיש כמה, אז אנחנו נתחיל. אוקיי, אז אני אקח פה כמה שאלות שנספיק. אז דבר ראשון, יש פה שאלה אם אפשר להריץ ישירות לעמוד מוצר, אז כן, הראינו עכשיו בדוגמאות שאפשר לעשות את זה, מה שמאוד מאוד חשוב, שהקריאיטיבים שלכם יהיו מאוד מדויקים, שהיוזר יבין, הרי הוא נמצא בעמוד תוכן, שיבין שהוא הולך לעבור לעמוד מוצר. עוד שאלה שאני רואה שנשאלה פה, זה בנוגע לסמארט ביד, האם צריך להוריד או להעלות את הבידים, אז בעיקרון הסמארט ביד זה כלי דינמי, עושה זה בעצמו, אתם כן יכולים לעזור לסמארט ביד במידה ואתם רוצים להעלות את הביד עבור אתר מסוים או להוריד, אבל בסך הכל זה כלי שאמור לעבוד עבורכם, הוא מזהה את ההצלחה ולפי זה משנה את הבידים עבור כל מיני אתרים. אורי שואל אם אפשר לשים על הווידאו call to action, ואני מניחה שהוא מתייחס לווידאו for sponsored content, שזה הווידאו הקצר שמניע לפעולה ולא הווידאו CPCV. בעיקרון אפשר לעשות את זה, ההמלצה שלנו היא דווקא לשים את ההנאה לפעולה בכותרת ולא בווידאו עצמו. תנו לווידאו את הפלייסמנט שלו, כשאנחנו שוב מדברים על video for sponsored content. אם זה משהו שחשוב לך לעשות, תדבר איתנו ונראה איך אנחנו יכולים לעשות את זה, כמובן שה-call to action הוא יהיה רלוונטי לסרטון שלכם. עוד שאלה, ראיתי מזמן שיש אפשרות לשלב פיקסלים בפלטפורמות אחרות בתוך טבולה או להפך, אז כן, דיברנו על זה גם, אתם יכולים לצבוע את היוזרים שקליקו וגם את היוזרים שנחשפו, בין אם זה בווידאו ובין אם זה בספונסרד קונטנט, כלומר במודעות שמקליקים עליהם, לגוגל ולפייסבוק, אתם יכולים לשלוח לנו את הפיקסלים, יש לכם גם אופציה לעשות את זה במערכת, תפנו למנהל הלקוח שלכם, תעשו את זה, תשתמשו בקהל של טבולה, תמצאו אותו גם בפלטפורמות אחרות, אל תפספסו את הדאטה הזאת שניתנת לכם די בחינם בחלק מהמקרים. והדבר האחרון, האם ניתן לעשות לוקלייק לקהלים שהמירו? נפה רוצה לקחת את זה? כן, אז בעיקרון אנחנו עובדים על זה, כרגע זה בבטא, אם אתם רוצים אפשר לעשות בארצות הברית לוקלייק לרשימות, כלומר אם יש לכם רשימות של יוזרים לעלות למערכת וליצור לוקלייק לפי זה, זה עובד מאוד מאוד טוב, מבחינת לוקלייק לקהלים שהמירו, זה פיתוח, זה כרגע בבטא, ברגע שזה יצא לייף אתם תדעו מזה גם, כן. אז נראה שאנחנו נסגור כאן, אבל שוב פעם אנחנו לא הולכות לשום מקום, בכל שאלה, כל דבר, תרגישו חופשי לפנות אל כל אחד מאיתנו, או כמובן למנהלים שלכם בטבולה, מקוות שעזרנו לכם ומקוות שהתקופה הקשה תהיה מאחורינו בקרוב, המון געגועים לכולם, ותודה שהשתתפתם בוובינר שלנו. ביי. ביי.